אנחנו נכנסים כרגע למסגד שבו נמצא מתחת למסגד בקומת מרתף מחסן אמל"ח ומעבדה של רקטות של החמאס ומלא מלא מטענים וחומרי חבלה וחומרי נפץ. אנחנו כרגע נכנסים למסגד, אפשר לראות אותו פה. עכשיו אנחנו נרד למטה לקומת המרתף אל המעבדה של הרקטות של החמאס. שימו לב, החמאס בנה קירות שלמים שיסתירו את המעבדה. הם צריכים לפוצץ אותם על מנת לפתוח את המעבדה. יש פה פיר אפשר לראות את הפיר המבצעי שיורד למטה בשביל שהמחבלים יתחבאו. נמשיך למעבדה. פה אפשר לראות על הלוח את הסרטוטים של הרקטות. נמשיך פנימה. אפשר לראות פה את כל סוגי המרגמות והרקטות השונות, מרומים שונים מכל מיני סוגים, חומרי חבלה. פה הם ישבו ותכננו ובנו את כל הרקטות במעבדה הזאת שנמצאת מתחת למסגד.